חדשות ספורט יום רביעי 15 ביולי. מחר יחלו סדרות רבע הגמר בכדורסל, משחק ראשון בסדרה הטוב משלושה משחקים. מחר מכבי ראשון לציון מול מכבי חיפה. וכמו כן מחר בסדרות רבע הגמר בכדורסל הטוב משלושה משחקים, הפועל ירושלים מול ציונה במשחק הראשון בסדרה. ביום שישי במשחק הראשון בסדרה סדרות רבע הגמר, הפועל חולון מול גלבוע הגליל, ובשבת הדרבי התל אביבי הגדול בין מכבי תל אביב להפועל תל אביב. כדורגל, אתמול בליגה האיטלקית הביסה אטלנטה 6-2 את ברשה. והיום התמודדו במשחק מרכזי בליגה האיטלקית, ססהולו מול יובנטוס. כדורגל, היום במשחק מרכזי בליגה האנגלית 10:15 בערב, שידור ספורט 1, ארסנל מול ליברפול. כדורגל, ריאל מדריד יכולה לזכות מחר באליפות. ריאל מדריד מחר מול ויה ריאל, וכמו כן מחר בליגה הספרדית. במשחק מרכזי נוסף, ברצלונה מול אוסוסונה. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום נעים לכולם ולהתראות.